רמת הכובש הגגות האדומים שלפנינו, מצד ימין על הרכס אלפי מנשה. חדי העין יכולים לראות מעל הברושים שביל שעולה לשמיים דרך לבנה. כן. רואים אותה? Mm-hmm. שמעתם את המושג הזה, גדר ההפרדה? מכירים? הנה גדר ההפרדה שחצי מהחברים שלנו הולכים שם למילואים. זאת גדר ההפרדה. חצי אחרים. חצי השני משתמש. חצי השני משתמש. הצד הזה, היהודים, הצד הזה, כפר ערבי שנקרא אזון, ועוד כפר ערבי שנקרא ג'ת, על הרכס למעלה. שני הרכסים האלה, ועוד גבעה מצד...